כשהגעתם, לא יודע מה, הבאתם איתכם את השמש. פשוט ככה. מזג אוויר נפלא היום בטיול שלנו. מסלול מדהים. עשיתי מסלול הכנה שבוע שעבר, אז ככה קצת שינינו אותו, וגם מי שעשה אותו, אין לנו פה קצת חידושים במקומות חדשים, וגם לפגוש אנשים מעניינים בדרך בעזרת השם. אני אגיד רק כמה דברים. אחד, גבירותיי ורבותיי, בעוד בערך 20 דקות הליכה יש לנו שירותים, זה יהיה מצד שמאל, אנחנו נעבור, מי שצריך שייכנס. זה דבר ראשון. דבר שני, נקודת מילוי מים, מי שאין לו מספיק או סיים, יש לנו בבית העלמין של אלי, אנחנו נעבור לידו, יש לנו ברזים, אפשר למלות. הדבר השלישי, קצת עליות, טיפה ירידות, אבל זה הערים היפהפיים של של יהודה ושומרון, וזהו, אמיתים, נראה לי שיש פה מישהו חדש, כולם מכירים, לי קוראים עידו מאושר ואני זוכה לטייל איתכם היום. אז אנחנו מתחילים ונכנסים ישר לעניינים. רוצה להזכיר שאין ביטוח לטיול, חבר'ה, בסדר? אמת, אמת. זה חשוב לפרוטוקול ולרוב הדברים. נרשם וצולם. אז אנחנו פותחים במקום שנקרא אנדרטת הגדודים העבריים. אתם רואים פה מאחוריי, יש לנו פה ילדים, חוץ מהילד חכם אחד גדול, אז אנחנו נחסוך את השאלות, אבל כשרואים את הדבר הזה, אז אני תמיד שואל ילדים, מה זה הדבר הזה? אומרים לי חיילים. אז אומרים לי חיילים, ומה? מה זה? פרודות. פרד, נכון, פרד. אז מסביר להם מה זה פרד, ואני אומר להם, תגידו לי, אז למה חיילים לא על הפרד? כאילו, למה הם מושכים אותם ביד? ואז הם אומרים לי, הסוסים עייפים, אין להם כוח לסחוב, אז הם מושכים אותם, אומרים להם. אז הסיפור שלנו פה הוא מלחמת העולם הראשונה, לעניות דעתי הדלה, המלחמה שהשפיעה הכי הרבה על העולם בעידן המודרני שלו, יותר ממלחמת העולם השנייה, והמעצמות שנלחמות כאן בארץ ישראל, זה האימפריה העות'מאנית כנגד האימפריה הבריטית, ובעצם בדיוק פה בנחל שילו שנמצא מאחורינו נמשך קו שתי העודות שרבות סופר, דובר, טויאל ונכון, וגם היינו בחלק מהמקומות וגם ראינו אותו, ובעצם בקו הזה יש הפסקה מאוד מאוד ברורה בין החלק הבריטי שהוא נמצא מפה דרומה לבין החלק העות'מאני שנמצא מפה וצפונה. שתי העובדות לדבר הזה שבדידי הווה עובדה, זאת אומרת מה שאני ראיתי. האחת, שכונת היובל שנמצאת שם למעלה, באחת מעבודות הפיתוח שאנחנו עובדים שם כדי לפתח את השכונה, מוצאים פגז, נפל של פגז, קוראים לחבלן, ואז אומר לנו וואו וואו וואו, לא רואים דבר כזה כל יום. פגז, מרגמה, ממלחמת העולם הראשונה שלא התפוצץ כולו בתוך האדמה, וזה הגיוני, זה מקום גבוה, שולט. אם הייתי מפקד טורקי, בזוגרו, הייתי שם שם איזה תצפית, איזה חייל. זה ההוכחה הראשונה. ההוכחה השנייה, למי שהיה איתנו בטיול בנווה צוף, ויש פה כמה פרצופים שהיו, ראינו את הכיתוב בסלע המסוטט בצורה מדהימה, של חייל משועמם שכנראה לא החליף אותו המון שעות בשמירה. אנגלי. איך? אנגלי. נכון? המון חודשים בשמירה. המון חודשים בשמירה, שכותב שמה את השנה. ומי זוכר איזה שנה זאת הייתה? 1918. ואת שם היחידה, את הסמל של היחידה, אם הוא נגיד היה מגולני, היה כותב אבזה הפרא או משהו כזה. וברוך ג'מיל, כן, ומסטט את זה, ועד היום זה נמצא וקיים שם. גם משהו על בטליון... יש לי פה אפילו את המייל ששלחנו, אני לא אלאה כי זה לא המקום, זה הדרכה של שם, ששלחנו לבריטינג כדי לזדוק אם יש כזאת יחידה ומה הסמל, והורים כן, זה הארטילריה של הוד מלכותה וכו'. ובמקום הזה, כמו כל יחידה צבאית, על כל לוחם שנמצא בשטח, יש לפחות שלושה מאחורה. אחד זה למדים, והשני זה לציוד הרפואי, ואחד התחמושת והנשק וכו'. ומבינים שחייבים אורכי הספקה. ובעצם מה שאתם רואים פה זה יחידה
שהתפקיד שלה זה לתספק את הכוחות הלוחמים. הם מביאים להם מים, אוכל, תחמושת, תרופות, בגדים, כל מה שצריך כדי לאפשר את המשך הלחימה. ו... לא נלא אתכם פה על ההתקדמות ועל הימים ועל השעות, אבל לצורך הדבר הזה הבריטים בכל מקום שנמצאים מגייסים כל מה שזז, כל מה שיש לו, שני רגליים, שני אוזניים, שני עיניים, לא תמיד בתוכו, הם מגייסים, וככה מוצאים את עצמם המון עמים, שבטים וזה יחידות. וגם חלום גדול של חלק מהאנשים פה בראשית הציונות, ומגייסים יהודים לדבר הזה, וזה בעצם התמונה של הבטליון ה-37 של קלעי המלך, גדוד לוחמי הפרדות, גדוד לוחמי הפרדות, הגדוד העברי הראשון המסודר מאז ימי בר כוכבא. פעם הדרכתי פה ואמרו לי זה לא נכון, היה גם במחוץ לארץ, אני מדבר על ארץ ישראל, כי גדודים לוחמים היו גם במקומות אחרים, אנחנו יודעים את זה. והגדוד הזה בעצם סמלו מנורה, זה הסמל שהם בוחרים לעצמם. הנה יש פה תמונה של של המנורה, השילוט זה קדימה, השילוט זה קדימה, זה לא קשור למפלגה, זה קשור ובעצם מפקד של היחידה הזאת זה ג'ון הנרי פטרסון, עוד שאני אראה את התמונה שלו, והסגן שלו הוא זאב ז'בוטינסקי. זאב ז'בוטינסקי, נכון מאוד, זאב ז'בוטינסקי. זאב ז'בוטינסקי הוא סמגד, וקולונל ג'ון הנרי פטרסון הוא מפקד הגדוד. לא להתבלבל, ג'ון הנרי פטרסון הוא נוצרי, אבל הוא נוצרי ציוני, שבעצם אומרים לעצמם, לא יכול להיות שעל גדוד בממשלת הוד מלכותה יפקד יהודי, הרי זה לא יעלה על הדעת, ולכן שמים מבוגר אחראי שיהיה אחראי על האירוע הזה. הוא מאוד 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 ציוני, למרות שהוא נוצרי, עם תנך מחובר. ויוני נתניהו נקרא על שמו, יוני נתניהו נקרא על שמו, בן ציון נתניהו למקשרים. הוא נפטר, מת, הוא מת, כן, בחוץ לארץ, באותה מדינה שיוני נתניהו מת, באוגנדה. שניהם נהרגו שם, אבל עצמותיו הובאו לארץ, והם גבורים היום באביחיל. באביחיל, מי שהיה שם, עמית, בית הגדודים העבריים, כבר הזמנה לסיור במסגרת סיורנו על מלחמת העולם הראשונה, הוא קבור שם. עשה, פעל רבות למען עם ישראל בתחילת דרכו, והמקום הזה בעצם מציין את הזיכרון של הדבר הזה, שהם פעלו פה במקומות האלה. לא רק פה, יש גם בירדן מי שהיה שם, נכון, אומשות, צילמתי לך שם תמונה מלפני שבועיים שהייתי שם, ובעוד כמה מקומות. איך נכנסת? איך נכנסתי? לאט ובזהירות, אם תרוץ אתה יכול להחליק. לא, כי יש שם בעיה, יש לך אישורים שם, אתם מגדרו וכל זה. לא צריך לשאול כל דבר. יש אישורים, וכשהגענו שכחו לנו את הסיור, אפילו שכח. אז זה הסיפור על הגדודים העבריים. אנחנו נעמיס את השכם, את התיקים עלינו, ונתחיל לעלות פה למעלה, נעבור דרך חווה, לא נתעכב. רק דבר אחרון, אנחנו הולכים לעשות מסלול מעגלי. במסלול מעגלי רואים את אותם דברים מזוויות שונות. אז אני אשתדל בחלק מהמקומות לעצור רגע אחד, לתת את הזווית של מה רואים, ובסוף יהיה מבחן. נשאל אתכם כל גבעה מה זה אומר, אז נעשה שנייה תצפית אחת פה, ומפה נתקדם הלאה. אז בעצם אני מתחיל מצד שמאל לימין. אז מצד שמאל אפשר לראות שם בראש ההר את היקב של גבעת הראל, ואת התצפית היפה לידו. מי שרוצה בסוף היום לקנח יין עם גבינות מוזמן. יין גבעות, אני חושב. נכון, אז זה גבעת הראל נמצאת מתחת. אתם רואים מולנו מלא כרמים יפהפיים שיש פה, נדבר על זה כשנהיה בתצפית למעלה. שכונת היובל עם מגדל המים הגבוה של היישוב אלי. מצד ימין נגיע, אנחנו נגיע לא עד למעלה, נגיע קצת פחות, נגיע לבריכת המים הלבנה שרואים שם. מתחת שכונת הקטורת, שכונה יחסית חדשה, מבנים לבנים באמצע. אני לוקח עוד ימינה,
אז פה רואים את אזור התעשייה של שילה, וטיפה מאחוריו קצת קשה לראות, רק חדי העין רואים, זה שילה המקראי, תל שילה מה שנקרא, רואים אותו מימין פה היישוב שילה, ופה השמש שמסנברת אותנו, זה השמש, נעים מאוד. יאללה, בוקר אור, תיקים, אנחנו הולכים. ברוכים הבאים לחורבת רפיד. התעכבתם בחווה? יום או שלא? אז לפני כן הייתם בברוכים הבאים לחוות נחל שילה, ועכשיו אנחנו בתוך שטח המרעה של הפרות. בדרך כלל מי שמסתובב פה זה רק פרות, בשבוע האחרון זה גם אנשים. אני מקווה שגם בהמשך יהיו עוד הרבה ביקורים של אנשים פה, גם שאנחנו לא חופרים. אנחנו עובדים על זה. עוד מעט נראה עוד פרות, הם במראה. הם במראה רחוק, בגלל כן, אנחנו השבוע אנחנו תופסים להם את המראה פה. אז שוב, ברוכים הבאים לחורבת רפיד. מה זה רפיד? בערבית? כאלה שמקשיבים. רפיד, לא יודע אם בניב המקומי בדיוק, אבל באחד הניבים במילונאות הערבית, רפיד זה מים זורמים. מים זורמים או נחל זורם, משהו כזה. למשל, בגולן יש את פתחת רפיד, נכון? באזור קונטרה, ובגלל הרוקד שזורם שם לירמוק. יש שכונת רפידיה בשכם, וכנראה היא יושבת ממש מעל נחל שכם שזורם. יש את מסופוטמיה, כן, בין הנערות שם בחידקל והפרט, נקרא אל רפידיאן או משהו כזה. זאת אומרת רפיד? ואין מים. אה? ואכלו ברפידים ואין מים. רפידים זה שאלה אחרת, יש כאלה שגם אומרים אולי זה בגלל רפיד באנגלית. יכול להיות שהאטימולוגיה איך שהוא הגיע מערבית לאנגלית, אין לי מושג, זה לא התחום שלי. זה מפלים, זה כאילו מים מהירים. מים מהירים כאלה, כן. בכל מקרה, הנחל שזורם לנו כאן, אנחנו מניחים שאולי השם רפיד בא לשם, בא לרמז לנו עליו, זה נחל שילה כמובן שזורם כאן מתחתנו. הנחל שילה הוא נחל מאוד מיוחד, אתם יודעים שהוא הנחל הגדול? למה קוראים לו מוסה במפה? למה קוראים לו ואדי מוסה? כן. לא יודע, אבל... זה קשור, משה ורפיד, רפידים. טוב, אפשר... הערבים לוקחים כל נחל ו... תבוא עוד שבוע, אני אחשוב בינתיים על סיפור מתאים לקשר בין הזה, אפשר הרבה, אבל... אתם יודעים שנחל שילה הוא מיוחד, קודם כל כי הוא הנחל הגדול ביותר בשומרון, אגן הניקוז הגדול ביותר בשומרון, הוא בעצם מתחיל פה מקו פרשת המים הארצי, זה ממש מתחת לשמש, אתם רואים, אפשר לראות את הבתי הדעד ככה נוצצים, שוב הדעד, ומי כאן, זאת אומרת כשעומדים על הדעד, בטח הייתם שם, יורקים, אנחנו בבקעת הירדן, כן, ממש מזרחה, ומי כאן הוא מתחיל לזרום מערבה עד לפתח תקווה ולירקון, שמכונה הירקון, אמור להיות נחל קנה, וזורם לים התיכון. ומה שיפה בו, שהוא מתחיל בתור עמק, עמק רחב, זה אחד העמקים הגבוהים ביותר שיש לנו בארץ, יש לנו את עמק גבעון ואחרי זה את זה, וכשיוצאים מירושלים בעצם, אבל הוא הרבה יותר גדול מעמק גבעון, זה בעצם העמק המשמעותי הראשון שאנחנו פוגשים, כי כל האזור מדרום לנו זה אזור הרבה יותר מבוטר, כן, רבי חרמיה ונחל נכנס ונחל נטוף לצד השני, זה הכל נחלים מאוד מאוד מבוטרים, וכשאנחנו מדברים על חברה חקלאית של פעם, אז עמק רחב עם אדמות פוריות זה, כן, זה פוטנציאל כלכלי שאי אפשר לוותר עליו, ולכן אין מצב שלא יקימו יישוב בצמוד לעמק הזה בכל התקופות מאז ועד היום, ולכן כבר בתקופת הברונזה הקדומה, שזה לפני 5,000 שנה, התיישבו פה בעמק. איפה התיישבו? פה, בדיוק פה. חורבת רפיד זה החורבה הקדומה ביותר שיש לנו בכל האזור הזה. יש לי מפה שלא רואים, אבל מישהו אמר לי שלשנה הבאה הוא יעשה יכין לי כזה פלקט עם ענקים מנוידנים ואז... הצלחתי להתקיים. אה? הצלחתי להתקיים. יפה. אה? יותר קדום משילה. יותר קדום משילה. זה ברונזה. מדברים על ברונזה הקדומה. תקופת, רגע, תקופת מתושלח, נגיע לשם. כן, תקופת מתושלח בערך. יש לנו את חורבת, תאמינו לי, כן? אבל יש פה את חורבת רפיד, שזה אנחנו. ומצפון, יש פה מעט מאוד אתרים.
אם אתה מצלם אז נעשה ככה שירו. ויש פה את תל אבו זרד, שזה תל תפוח, אזור אריאל. איפה שאתה אוהב לחטוף אבנים? לא אוהב. וחורבת אל מרג'מה, שזה באזור כוכב השחר. זאת אומרת, זה בין לבין אין שום דבר, אנחנו בעצם האתר היחיד ששולט על כל העמק הזה. מרג'מה זה רימונים, לא? מרג'מה, לא, זה אין סמיה. אין סמיה למטה, סליחה. אין סמיה. להראות את המפה, כן, אתם יכולים לקחת את הספר של ישראל פינקשטיין, של הסקר שלו מלפני כמעט 40 שנה, 30 ומשהו שנה. ועכשיו, למה דווקא פה? זאת אומרת, אם העמק זה הנושא המרכזי שלנו, האדמות, למה עושים את זה במרכז העמק? ובכלל, תסתכלו על נחל שילה, אמרתי שהוא מאוד מיוחד מכמה אופנים, תראו איזה עמק רחב, ואז תסתכלו מערבה, ותראו איך הוא הופך להיות, כן, מתחתר, לשם אתם הולכים, נכון? אנחנו הולכים למעלה, כן, תראו אותו, כן, זה, כן, אחד המסלולים היפים, זה ללכת פה בתוך הערוץ הנקיקי הזה היפה, וכן, נחזור לרפיד, מתי הנחל זורם, בחורף, שיש גשם, הקטע הכי יפה זה ממש פה מתחתנו, נכון? נתן, פה מתחתנו יש איזה מפלון קטן, ואז מתחיל הנחל לשטוף ולזרום. זאת אומרת, לא סתם שמו את זה פה, זה ממש נקודת מפתח. אני צמוד לאדמות, ומפה מתחיל הנחל, זאת אומרת, הנחל הלא חקלאי, נקרא לזה ככה. זאת אומרת, אם הייתי שם את חורבת רפיד מערב, והייתי מפספס את האדמות. וזה, אחרי שאני מבין את זה, פתאום אני מבין את פרק א', פסוק י' בספר שופטים. אתם יודעים, הרבה פעמים שאנחנו בשילה עומדים, אז אנחנו פותחים את ספר שופטים, נכון? ומספרים על הדרך. כי יש, אתם יודעים שווייז זו המצאה ישראלית, נכון? כן. בתנ"ך. לא איזה אתה? שופטים, פרק א', פסוק י' אומר לנו, חג להשם בשילה מימים ימימה, ואז לא כולם יודעים איפה זה שילה. מזרחה השמש, למסילה העולה מבית אל שכמה, ומנגב ללבונה. כלומר, זו המסילה, כן, דרך ההר המרכזית, כביש 60 הישן, לא הכביש המודרני הזה, נתן כמה זמן? 40 שנה? פחות? פחות מ-40 שנה. לפני 40 שנה לא היה את הכביש הזה. איך הייתם נוסעים לשילה? דרך פה, נכון? אנחנו נראה את מציר 60 איזה. יפה, יפה. כשתגיעו לחורבת אל-עוף אתם תראו, נכון, זה פה ממש מעל הרכס, אנחנו רואים את הבסיס הצבאי, זה ממש על הרכס, מאחורי הבסיס, עוברת אותה דרך, דרך קדומה, דרך האבות, דרך הר המרכזי, ואותה מסילה שעולה מבית אל שכמה, אז שילה נמצאת ממזרח למסילה הזאת. מה הבעיה? יש הרבה מקומות ממזרח למסילה הזאת, נכון? לכן צריך לפתוח ווייז. הווייז אומר לנו, מנגב ללבונה. לבונה זה הכפר לובן לשרקייה. אנחנו, בשנים האחרונות, אנחנו מתחילים לראות את לובן לשרקייה גם מהנקודה הזאת. אתם רואים מולנו את גבעת הראל, שמאלה יותר את אלי, שמאלה יותר באופק, רואים יפה עכשיו את המגדלים, בניינים של אריאל, שכונת האוניברסיטה. עוד יותר שמאלה רואים הר חשוף כזה, ג'בל מוסייב, שיש עליו בתים שמתחילים לעלות. זה בתי הכפר לובן לשרקייה, שהוא יושב בעצם בעמק, אבל לאחרונה הוא עולה ועולה למעלה, אז גם רואים אותו. הכפר לובן משמן את השם לבונה, כן, גם בכפר לובן וגם בחורבת צור שצמודה יותר לצד המזרחי, ממש במורדות של היישוב אלי. יש לנו שרידים גם מתקופת השופטים וגם מתקופת בית ראשון. אז שוב נחזור חזרה לווייז, הווייז אומר לנו, מנגב ללבונה, מדרום ללבונה, פני מזרחה השמש. כן? תראו, ממש פשוט. ממש מנגב ללבונה, כן? צומת לובן של היום, פונים שמאלה, מי שמגיע מצפון, או מי שמגיע מלובן, פונה שמאלה, עובר ליד אלי, ליד תחנת הדלק, ומגיע לשילה. אז זה תיאור מאוד יפה ונחמד. למה אני אספר לכם את זה? אנחנו לא בשילה היום. כי אני תמיד התקשיתי כשהדרכתי בשילה והסברתי את הדברים האלה, כי אותי לימדו בשנה א' בבר אילן שעיר, עיר, ושילה הייתה עיר חשובה, עיר צריכה, יש לה שלושה פרמטרים מרכזיים לבחירת מקום עיר, זה מקור מים קבוע, זה מקום אסטרטגי ודרך ראשית.
אז למה הווייז אומר לי לפנות מזרח השמש למסילה? תשים את שילו על הדרך הראשית. איך יכול להיות ששילו היא עיר גדולה ונמצאת לא על הדרך הראשית? אתם רוצים הפוך, נשאל את זה, למה הדרך הראשית לא עברה בשילו? אז למה הדרך לא עברה בשילו? כי הדרך מובילה לשכם. ונכון שהיום אם אני נוסע ב-120 קמ"ש, אז אני אעדיף אולי את הציר החדש, כי גם חצבו לי את ההר ויש איזה מבטרים, אבל הדרך הקצרה יותר היא כמובן למעלה, כן? אני כשאני נוסע לאריאל, טיפה אני רואה שיש עומס, אני נוסע דרך מעלה לבונה, גם כביש יותר יפה וגם אני מגיע יותר מהר. כי זו הדרך הקצרה. לכן הדרך עובר פה. אז למה שוב? אז למה שילו לא יושבת על הדרך? אני אמר שזה שילו. אני אמר שהזיהוי נכון. הזיהוי נכון. בואו ניקח את זה כאקסיומה כרגע. יש לך כתובת נוצרית שמרה. לא, עזוב אותי, הזיהוי נכון. התנ"ך אומר לך ששילו, הווייז אומר לך פני מזרח השמש למסילה. אז למה צריך לפנות? למה לא הקימו את שילו על הדרך? למה לא הקימו את חורבת רפיד על הדרך? אני מקור מים. אנחנו חוזרים, המקור מים, זה תכף ניגע גם במקור מים, אבל אנחנו חוזרים לנקודה הזאת של העמק. כל העניין של להקים פה עיר זה העמק. עם כל הכבוד לדרך שמובילה לשכם, אני חייב להיות קרוב לאדמות שלי. ולכן חורבת רפיד ממוקמת דווקא כאן, כי אנחנו במקום, ממש במפתח, בחלק הכי מערבי של העמק, אני צמוד לאדמות, אני לא אהיה במרכז העמק שאני רחוק מהדרך. אני יחסית קרוב לדרך ואני נמצא קרוב לאדמות. אם ישימו את חורבת רפיד או את שילו על הדרך, אני כבר רחוק מהאדמות שלי. מהאדמות החקלאיות, הרי בשביל זה הגעתי לכאן, בשביל זה בניתי פה את העיר. ולכן חורבת רפיד כבר לפני 5,000 שנה מוקמת כאן. כמה גדול האתר הזה היה, זו שאלה טובה, אנחנו צריכים עוד לעשות סקר מקיף, אבל אנחנו יודעים שישראל פינקשטיין שעשה פה סקר לפני 40 שנה, מצא את התקופה, חרסים מהתקופה הזאת, לא רק בגבעה הקטנה שאנחנו נמצאים, אלא גם במדרון מולנו, אתם רואים כל מיני גלי אבנים שם? כן. בין גלי אבנים, גלי אבנים כנראה מסתירים בתים קדומים מתקופת הברונזה הקדומה, והוא מצא שם גם את הכלים הללו, זאת אומרת, אתר שיושב ממש משני צידי העמק הזה, אתר גדול, שוב, האתר היחיד בתקופת הברונזה הקדומה. ואז אני מחכה שתשאלו אותי שאלה. מקור מים. אה? מקור מים איפה היה להם? יפה. מקור מים, אמרנו, רפיד, הנחל, הנחל שזורם. בקיץ? לא בקיץ הוא זרם בזה. אז זה בדיוק הנקודה שאני רוצה להגיע אליה. הרסת לי את התשובה, אבל שאלה שרציתי לשאול, אז למה שילו לא הוקמה כאן? אם אנחנו יותר, הרי תסתכלו על המפה, חורבת רפיד זה אנחנו, שילו היא כאן, הדרך כאן. אז אנחנו לא על הדרך, אבל יחסית קרובים לדרך, למה שילו? קילומטר וחצי, כמעט 2 קילומטר, עוד יותר מזרחה. זה התפוס הדי גויים. כי? מקום אסטרטגי. מקום אסטרטגי, שנינו במקום אסטרטגי, אנחנו פשוט בשתי גדות הנחל. שוב, אנחנו באותו גובה. מקום נמוך, כמו כאן. אותו דבר. שוב, אנחנו בשילוב פחות או יותר אותו גובה. אמרתי, כבר גיליתי לכם, כן, גילו פה את התשובה. מקור מים. יש לנו, ושוב, זה פרופסור אורן אקרמן מאוניברסיטת אריאל, היה פה שנה שעברה. וכן, וביחד ככה דיסקסנו, שאלנו את הדברים האלה, ופתאום הוא הזכיר לי שיש לאחרונה מחקרים על האקלים הקדום. משחזרים את האקלים הקדום. והתקופה ההלכה ביותר, הגשומה ביותר, ב-5,000 שנה האחרונות, הייתה תקופת הברונזה הקדומה. כלומר, הנחל הזה באמת היה רפיד, באמת היה זורם, היום כמה, איזה יום יומיים אחרי הגשם הוא זורם, ובאים לראות וזהו. תחשבו שהייתה תקופה לחה, הנחל זרם, לא יודע אם כל השנה, אבל חלקים גדולים של החורף הוא זרם. יש פה עד היום למטה, ממש מתחת לכרמים, ממש על גדת הנחל יש בור, בור מים. אני לא יודע אם הוא כל כך קדום, אבל הוא ודאי מתמלא כשהנחל שוטף. אז ככה היו יכולים לגור פה, ויש פה אספקת מים שאפשר לאגור אותם בחורף, אפשר להשתמש בהם כל השנה. מה קרה אחרי תקופת הברונזה הקדומה? יש לנו משבר אקלימי, כן? התחממות גלובלית, ובתקופת הברונזה התיכונה היא תקופה כבר יותר יבשה, פחות או יותר כמו שלנו, ולכן כבר אי אפשר להסתפק במי הנחל, ולכן קם מישהו מתושבי רפיד ואמר, יש לי רעיון, בוא נקים מאחז ונקרא לו שילו. ואז מתחילים להקים שם את היישוב, למה שם? כי שם יש שני מעיינות.
אין סיילון, שתהיה בו היום, ואין קריות, שתהיו בפעם הבאה, אולי בעזרת השם. תהיו קצת יותר צפון מזרחה, שזה מים זמינים כל השנה. שלא צריך להסתמך על 100 גשמים שזורמים פה בנחל, אלא מים, זה, ולכן, זה לא שעוזבים את המקום. תכף אני אראה לכם שיש פה חומה מסיבית מאותה תקופה, תקופת הברונזה התיכונה, אבל 1,000 שנה אחרי שמקימים את חובת רפיד, בגלל משבר האקלימי, מחליטים להקים את שילה, ואז, מאז בעצם שילה גונבת לנו את הבכורה. כי יש לה מקור מים חזק יותר, ולכן אנחנו קוראים לה, אנחנו מכנים את האתר שלנו אחות הבכורה של שילה. לפני 4,000 שנה שילה גונבת לנו את הבכורה בעצם עד היום, הופכת להיות העיר המרכזית, עד כדי כך שבתקופת הברונזה המאוחרת, שילה ממשיכה להתקיים. אנחנו מכירים לפחות כלי חרס שנמצאו שם, ישראל פינקשטיין טוען שגם המקדש הכנעני ישב שם במרכז האתר, למרות שהוא לא מצא אותו. כמו שלא מצא את המשכן, בסדר. נכון, אבל אנחנו יודעים שיש שם, בעצם יש לנו הברונזה המאוחרת זה תקופת שפל בכל ההר. כל אזור ההר כמעט ניטש. יש לנו סך הכל 5 אתרים בכל דרום השומרון, מירושלים לשכם, רק 5 אתרים מיושבים. זה בית אל, שבת מרג'מה, שילה, תל ארומה, ליד איתמר, ותל תפוח. זה הכל. האתר הזה, כמו אתרים רבים אחרים, חדל להתקיים בתקופה הזו, ואפילו בתקופה של מה שאנחנו קוראים ברזל אחת, תקופת ההתנחלות, שבני ישראל חוזרים לארץ ומקימים את המשכן, נכון? בשילה, שלפי החפירות שילה הופכת להיות עיר גדולה וחשובה גם מבחינה כלכלית. פה שום דבר, חורבה. בעצם יש פה פרח של בערך 1,500 שנה עד לשלהי תקופת ממלכת ישראל, שאז חוזרים להתיישב פה באיזושהי צורה קטנה וכפרית. הסיבה שהתחלתי לחפור פה לפני שנה וחצי הייתה כדי למצוא את אותם שרידים של הכפר הזה בתקופת ממלכת ישראל, וכמאמר פתגם, באתי לחפש מלוכה ומצאתי אתונות. עוד לא מצאתי את התקופה הזאת כאן. מה שכן התגלה שככל הנראה זה לא בדיוק תקופת המלוכה, זאת אומרת תקופת הברזל 2 היא מחולקת, תקופת ברזל 2, א', ב' וג', והחרסים של תקופת 2, ב', 2, ג' הם די דומים, אבל ככל הנראה מה שיש לנו כאן זה לא מתקופת המלוכה, אלא משהו אחרי החורבן. שוב, זה משהו שאני עוד לא מצאתי אותו, אז אני לא יכול לדעת בבירור. מצאנו חרסים מתקופת ברזל 2, מתקופת ממלכת ישראל, ובעיקר מהתקופה הפרסית, כן? תקופת שיבת ציון שאחר כך. במיוחד מה שמצאנו דביר רביב, דוקטור דביר רביב, שיגיע תכף למצוא לנו עוד דברים כאלה. יהיה פה היום יותר מאוחר. זה תמונה לא כל כך טובה, לא מוצלחת בצילום, אבל זה מטבע טטרדרחמה אתונאי. אנחנו לא רואים, זה מסתובב. לא, גם הצילום יצא לא טוב. רואים פה את הינשוף, וכתוב פה אתנה, כן, אלפא, תטא, שזה נמצא פה. אתה. זה נמצא פחות או יותר של כדור הטניס שם, רואים? על ידי מגלי מתכות, לא בתוך קונטסט, כן? אנחנו צריכים, בגלל זה עכשיו אנחנו פותחים שם שטח לחפור, אולי נמצא עוד דברים. זה אחד המטבעות הקדומים בארץ, זה 150 לפני הספירה, כן? מהתקופה הפרסית, מתאים לפורים. אז זה, שוב, זה לא מטבע נדיר בעולם, כי זה מטבע מאתונה, יש מלא כאלה, אבל בארץ הוא יחסית פחות נפוץ, לא שאין אותו, אבל הוא פחות נפוץ, בגלל שהוא, שוב, זה המטבעות הקדומים ביותר. כלומר, הייתה פה איזושהי התיישבות בסוף תקופת ממלכת ישראל וראשית התקופה הפרסית. זה מאוד מתאים, זאת אומרת, אני בדוקטורט שלי רשמתי שבתקופה הזאת כל האזור היה כמעט חרב, כן, לא היה פה כלום. אז אני לא חוזר בי כשאני מדבר על כל דרום השומרון, אבל כן, מסתבר שיש כנראה איזושהי תופעה מיוחדת בתקופה הזאת, כי גם באלי, באתר באלי, יש לנו את התקופות האלה של אחרי שממלכת ישראל חרבה, פתאום יש לנו איזשהו אתר שם שממשיך לתקופה הפרסית. גם בשילה, שהייתה עיר גדולה בממלכת ישראל, יש לנו איזשהם שרידים גם מהתקופה הפרסית וסוף ימי בית ראשון, גם במשטח הצפוני וגם בצד המזרחי. ואז פה היה משהו, פעם באה תבואו לחפור, נחפור יותר לעומק ונגיע בעזרת השם גם לתקופה הזאת.
למה אנחנו לא מוצאים את התקופה הזאת? כי אחרי התקופה הפרסית יש לנו עוד פער של כמה מאות שנים, ואז חוזרים להתיישב פה בתקופה החשמונאית. כן? הליניסטי המאוחר, זה בעצם המבנה שאנחנו יושבים עליו, אם תשימו לב, הוא רבוע, זה מבנה שכולם ראו, 25 מטר על 25 מטר בערך. ממש רואים את הפינות, את הקירות, אבנים גדולות, מסוטטות יפה. האבן שאת יושבת עליה, שם, זה אבן... שם למטה, כן. סליחה שאני מצביע ככה, אבל כן. תשימו לב, יש לה סיטוט שוליים. מזכיר מאוד את האבנים של מצר הסרטבה למשל, באותה תקופה. כן. זאת אומרת, יש לנו פה איזה מצד חשמונאי, וכשאני באתי לכאן, לא רק אני, כל מי שסקר פה, אמר, טוב, יש פה אתר קדום, מתקופה הכנענית, תקופת הברונזה, ויש איזה מבנה בודד כזה מאוחר, איזה מצד כזה חשמונאי פה במרכז, גם מצאנו בשפחים שם של השודדים השאירו לנו, מצאנו הרבה שברי קנקנים מהתקופה הזאת, החשמונאית. ואתם יודעים, בארכיאולוגיה השכבה המאוחרת יותר היא למעלה, וככל שיורדים אתה יורד. אז אמרתי, יופי, זה התקופה החשמונאית. אז בוא נרד למטה, ראיתי פה ראשי קירות מבצבצים. אמרתי, אני ארד פה לתקופת המלוכה. אז אמרתי, חיפשתי מלוכה, מצאתי עוד מבנה מהתקופה החשמונאית. כלומר, זה לא היה רק מצד בודד, אלא היה להם גם מקום מגורים של החבר'ה, ומצאנו פה איזשהו טבון, שעכשיו הוא מכוסה, כן, אז לא כל כך רואים, אבל יש פה במרכז. אבל אתם רואים שיש פה, יש פה איזה חטא של קירות, וקיר אלכסוני שחוצה, הקיר אלכסוני, אנחנו עוד לא יודעים לתאריך אותו בדיוק, הוא מאוחר יותר, הוא איזושהי טרסה שאני לא מבין עדיין למה, אבל תכף... זה תכף תשובה היום. לא, הם תכף החבר'ה פה... כמו בטימנה, הקיר הזה זה ההוא, הקיר הזה זה מהשריפה, הקיר ההוא זה מהשריפה ההוא. כן, לא, אבל כן, שוב, יש לנו מבנה, המצד הזה שאם מישהו רוצה לבוא לחפור אותו מוזמן, זה מובטח לו הצלחה רבה, כן, רואים פה את כל המבנה, מאוד יפה. אז מה אתה רואה, שזה מתחת בעצם? אתה מחפש? ומה שאני מחפש נמצא מתחת, ברגע שאנחנו נסיים לחפור את המבנה החשמונאי ונתעד אותו ונבין אותו, אז אנחנו נצטרך לפרק, לפחות חלקים ממנו, כדי להגיע לתקופות המעניינות יותר, אותי, שזה, כן. תקופת הברזה 2 והפרסית, ויכול שנמצא את זה במקומות אחרים. דבר אחרון, לא יודע אם באתם במרוצה, אז בטח לא שמתם לב, אבל לא נחזיר אתכם אחורה, אבל... חוזרים עד לשער. חוזרים עד לשער, תוכלי לעלות אז. אז נלך לשם? אז בוא נלך לשם, יש לנו הפתעה גדולה, בוא נלך לשם, נדבר על זה שתי דקות ו... אז נעשה את זה ככה, זו, מבחינתי זה הדובדבן בקצפת, בחפירה, אחת ההפתעות הכי נעימות. כשסקרנו פה את האתר לפני כ-9 שנים, מצאנו, כל זה היה מכוסה באדמה כמובן, ומה שראינו על פני השטח זה את האבנים המסיביות האלה שיוצרות איזשהו קיר, וגם כאן ראינו חלקים של קיר, האבן הזאת עדיין קיימת, השאר כנראה קצת כשבנו את השביל קצת נהרס ו... והתגלגל. ואמרנו, טוב, יש פה איזה שני קירות, הם מרוחקים מהאתר עצמו, קירות מסיביים, מעניין. אמרנו, טוב, נשלח איזה כמה חבר'ה, 3 ימים מקסימום זה ייקח להם, לא נמצא שום דבר, ונמשיך הלאה. ולהפתעתנו, בהתחלה הם באמת קיללו אותי. מה אתה נותן לנו שטח שאין פה שום דבר, הם חפרו פה, הגיעו לסלע, אתה נותן לנו עבודות אפר, קצת להוציא אדמה, אבל לאט לאט שהתקדמנו לכאן ראינו שיש פה משהו חצוב, ואז גילינו את הגת היפהפייה הזו. עכשיו הגת הזו, קודם כל רואים שיש בו שרידים של טיח על הרצפה, וגם בבור האיגום יש טיח. כשהגיע לפה שיבי דרורי, דוקטור שיבי דרורי, הוא גר פה בגבעת הראל, והיקב פה למעלה, יקב גבעות, זה היקב המסחרי שלו, אבל יש לו גם... זה שלו, יש של אבא של גמר וייס, הבעל של דניאל וייס. בשותפות. שותפות. רגע, הוא לא רוצה להפעיל את זה? בסדר. או, שנייה, רגע, חברים, רגע, סבלנות. 99%. לא, אני אומר, מה זה בתוך קינה? כי אני גם יזם, אבל אין לי משקיעים. לא יודע אם זה שלו... אני אומר את זה מקינה, סליחה. אין לי להכנסות, כמו שאתה נותן. עמית, לא יודע אם זה שלו או לא שלו, אבל כשהיינו לפני שבוע בראש חודש אדר, אז כשסיימנו פה לחפור, כשהוא חפר איתנו, אז הלכנו לשם וקיבלנו טעימות.
לכבוד ראש חודש אדר, יצאנו כולנו מבסוטים. אז גיע שבשי בתורת משמע. בכל מקרה, חוץ מזה שיש לו את היקב המסחרי, יש לו גם יקב מחקרי באריאל, ויש לו את הפקולטה למדעי היין שהוא מקים, או כבר מלמד. מה שהוא, בגלל זה הוא עבד איתנו, כי הוא מחפש את החרצנים, כי יש לו מחקר על הזנים הקדומים של הגפן. אתם יודעים שהיום כל הגפן שאנחנו שותים, זה קברנה סוביניון, מרלו וכאלה, זה בעיקר מצרפת, מאיטליה, אבל מספרד, אבל מחפשים את הזנים המקוריים. והוא מחדש אותם. אז אנחנו, יש לנו פה סקים, אתם רואים כל הסקים האלה יעברו סינון ופלוטציה וניסיון למצוא בהם חרצנים. אני לא מאמין שנמצא הרבה, כי הכל פה רטוב וקשה לזה להשתמר במשך שנייה, במשך 2,000 שנה. אבל יש פה בכל מקרה כמה דברים מעניינים, גם אם לא נמצא את החרצנים, כמה דברים מעניינים שהתחדשו לנו בעקבות השיתוף פעולה עם שיבי דרור, שהוא לא ארכיאולוג, הוא בא מתחום היין. שני דברים עיקריים. דבר ראשון, תשימו לב, אתם יודעים שלושה דברים. כשהתחלנו לחפור פה, הוא הגיע שנה שעברה, הוא הגיע והוא ככה עושה חישוב מהיר, אומר לי, אהרון, בור האיגום יהיה 1.5 מטר עומק. אמרתי לו, על מה אתה מדבר? איזה 1.5 מטר עומק? חצי מטר, מטר, מה יכול להיות? 1.60 מטר. ובצד המזרחי של בור האיגום, זאת אומרת, יש לנו את משטח הדריכה כאן, תכף נגיד עליו מילה, יש פה שקע קטן, ומהשקע יוצא תעלה. ושוב, בגלל שהוא יינן, אז הוא ישר, ובפנים מצאנו אבן קטישה, ממש שנפלה לתוך בור האיגום. ובגלל שהוא יינן, הוא אומר, אתה יודע, שליין הרבה פעמים מוסיפים דברים, או גיר קטוש, כן, זה מוסיף סולפית או משהו כזה, או תבלינים, תבלינים שנותנים כל מיני ארומה, כן. כל מיני, שוב, תראו, זה קטן, זה לא, היין הוא הדבר המרכזי, ואנחנו מוסיפים דבר קטן, אבל תוך כדי שהיין זורם, גם התבלינים או הגיל כתוב, זה ייחודי ונחמד מאוד. והדבר השני, שמאוד מעניין, זה הקירות המסיביים. זאת אומרת, בהתחלה, השנה שעברה, אמרנו מה זה גת מבוצרת, מה זה גדעון שחובט חיטים בגת וצריך לבצר את עצמו. אבל עכשיו יש לנו תיאוריה שפיתחנו בשבוע האחרון ביחד, שגם אם לא נכונה, עדיין אפשר לפרסם את זה, ומקסימום אחרי זה נדע שאנחנו טועים. לא, אבל גם שיבי וגם כבר אחרים, ישו דרי גם הציע את זה, שהגד לא שימשה רק לדריכה שסוחט את המיץ והנביאים וזהו, אלא, תסתכלו, הקירות פה החצובים הם מאוד מאוד גבוהים, זאת אומרת, אם אני ימלא הכל בענבים ואני אדרוך, זה לא יהיה יעיל לענבים שלמטה. אלא, יש פה עניין של תסיסה ראשונית. כלומר, אתה פוקק את התעלה, דורך את הענבים, ואז התסיסה הראשונית נעשית ביחד עם הזגים ועם הקליפות ועם החרצינים, במשך כמה ימים, ורק אחר כך אתה משחרר את זה. זה בדיוק מה שהוא עושה ביקב גבעות, כן? יש לו את המחלי נירוסטה הגדולים, הוא עושה שם את התסיסה הראשונית ביחד עם כל הזגים במשך 7-8 ימים, ואז מכניס לחביות. אז אותו דבר כאן, ואז, אז זה משהו שכבר הציעו בעבר, לא מזמן, אבל בעבר, ומה שעכשיו אנחנו מחדשים, שעדיין זה נעשה בעונה החמה ביותר בשנה, נכון? בקיץ. ולכן, גם בשביל התסיסה הראשונית, צריך טמפרטורה מתאימה יותר. ולכן, כשאתה בונה את הקיר המסיבי הזה, תסתכלו, יש לו שני פנים של אבנים גדולות מאוד, זה יוצר בידוד שיוצר טמפרטורה קרירה בפנים. ובסוגריים זה מזכיר לנו, מי שמכיר את מגדלי השדה במערב השומרון, של שמעון דר, שהם גם בנויים באבנים דומות, בגודל דומה, וההצעה של שמעון דר הייתה שזה נועד לאחסון של הקנקנים, כדי שיהיה טמפרטורה קרירה, שיהיה תסיסה בקנקנים. אז אנחנו מוסיפים צעד קדימה, יכול להיות מאוד שמגדלי השדה, או חלק מגדלי השדה, בעצם סגרו גת בדיוק כמו כאן, ואולי אם נחפור את מגדלי השדה נמצא גם גיתות כאלה. התקופה הזו, איזה תקופה זו? והתקופה, יפה, התקופה של הגת הזאת זה ממש בסוף תקופת ההלניסטית שאנחנו רואים שם, אפילו כמה עשרות שנים קדימה, תקופה הרודיאנית. אנחנו יודעים את זה מהקרמיקה שנמצאה בתוך הגת ובתוך בור האיגום. ומה שאתמול חשפנו זה הנישה הנחמדה הזאת. כן, נתנו שני אבנים, מה נראה לכם יש פה בפינה?
מחסן. מחסן, נכון, מצאנו פה קנקן. קנקן הרודיאני, לא שלם, לא תמים כמובן, אלא שברים, אבל בתוך הנישה הקטנה הזאת. אז שוב, מבחינת התאריך אנחנו יכולים לתאריך בוודאות את הגת הזאת לתקופה, נקרא לזה למאה הראשונה לפני הספירה. אחת הגיתות היפות ביותר שאני מכיר, ואני לא אובייקטיבי. אבותיי, תודה רבה רבה לדוקטור כאלה. אנחנו רואים את הדבר הזה, הלא הוא. בור. בור. בור של מה? ספיגה. לא, חבר'ה, גת, תסתכלו מאחוריכם. תסתכלו, מה, היינו לפני שנייה בגת. אתם רואים את השפיגה, אתם רואים את החציבה הקלבנית. גד גדולה מאוד. אבל למה שגד תהיה מרובעת? רק שנייה. יותר קל לחצוב עיגול. אבל יש פה עוד בור. לא משנה, יש פה עוד בורות נוספים רק רגע. אז אנחנו יודעים שהמקום הזה כבר או לאיזה עמים הוא שייך, או יהודי או נוצרי. נכון? כי מוסלמי, הגד בדרך כלל, ודאי בצורה רשמית, זה פחות... וההתלבטות היא בין שני הדברים. אני עוזב שנייה רגע ארכיאולוגיה. איך אני יודע בוודאות שהמקום הזה הוא יהודי אם אני אמצא? סממן יהודי. אז כשאני שואל אנשים, מה זה סממן יהודי? יגידו לי מזוזה. מקווה, נכון, מקווה טהרה. ואכן, אנחנו נמצאים בחרבת אל עוף, ופה... אל עוף? כן. ופה נמצא גם מקווה טהרה, שכשנצא מפה נעבור דרכו. אז ראינו את הגת המדהימה הזאת. אגב, הגת הזאת יחסית גדולה מאוד, ולבן שלכם, אם הוא בעניין, אני אבוא ויראה לו איפה אפשר להיכנס פה ולזחול ולצאת ממקורות אחרים. לא זכילה, פשוט יש פה ממש מתחת לכל הגבעה הזאת בתי מגורים שנמצאים פה. כן, כן, כן. אילו עיר שלמה שהיא קבורה מתחת לדבר. כן, ממש, ממש, ממש. היא לא בוצעה פה, לא בוצעה פה חפירה מסודרת. ומה זה המקום הזה, ומה יש פה? אז בואו נעצור שנייה שם, תוציאו סנדוויץ' שאתם תאכלו ואני אדבר. בואו. בואו נזכר. אה, זה... הולכים להשיל את נעלינו מעל רגלינו, אתם יודעים למה? לא, כי אנחנו דורכים על פסוקים כשאתם הולכים. חדי העין, חדי הלבב, חדי הגבה וחדי הקרן, יבחינו שיש פה פסוקים שפזורים בשטח. אז לפני שנדבר על המקום עצמו, תרשו לי לקחת את ספר הספרים, רב המכר העולמי, יותר מהארי פוטר, יותר מהארי פוטר נמכר. גם לקח וכך עדיין, אבל לא... אבל לא... גם לקח וכך שפות. כך שפות, כן, ספר זה. ואני רוצה לדבר איתכם על ספר שופטים, כי ספר שופטים... הספר הראשון שבו לומדים שצריך להאשים את הממשלה הקודמת. יפה. יפה. הספר שופטים הוא מתאים לתקופתנו, ואני קורא מספר שופטים פרק י"ז, תוך כדי שאתם אוכלים, נהנים. אני באמת, באמת שאני לא צריך לאכול, אני מספיק לי לקרוא, די לי בקו חרובים. ומה? כמה זמן? 10 דקות, רבע שעה גג, כאילו, 10 דקות, רבע שעה גג. בקו חרובים. כן. והאיש מהר אפרים הוא שמו מחיהו. אנחנו נמצאים בהר אפרים, אם לא אמר, מחלת שרת אפרים הוא נשא. ויאמר לאמו, 1,100 הכסף אשר לוקח לך, ואת עלית וגם אמרת באוזני, הנה הכסף איתי, אני לקחתיו. ותאמר מרימו, ברוך בני לאדוני. כבר אני אומר, הסיפור הוא לא חינוכי כל כך. ילד אחד גונב לאמא שלו 1,100 כסף, בערך היום, אני יודע, איזה 10 מיליון שקל, אני יודע, אני לא יודע כמה להשוות את זה. סכום אדיר. והוא בא ואומר לה, אמא, אני רואה שאת מאוד עצובה, נראה את הכסף שהיה נעלם, ואני לקחתי אותו. והאמא, אני לא יודע מה אתם הייתם עושים, במקום לתת לו איזה אחת, אמא מודרנית, מכילה, מקבלת. אני תמיד אומר לאשתי, אנחנו נעשה את כל הדברים בהכלה, וכאילו בסוף נעבור לשיטה התימנית הקדומה, נראה מה יעבוד. זה, אני מקווה שאתה לא מצלם, אני מדבר פה שטויות ואתה זה. בקיצור... זה מה שיש לו פוטנציאל. כן, כן. היא לא כזאת קדומה, דרך אגב. כן, אמא שלו אומרת לו, ברוך בני לאדוני. לפחות אומר לו את הדברים חיובים, תודה שהתוודת. תודה שהחזרת, תודה שאתה בדרך חזרה לתשובה. את רואה, אני מנסה ללמד זכות על הבחור. וישב את 1,100 כסף לאמו,
ותומר אמו, כדי שהקדשתי את הכסף לאדוני מידי, מידי לבני לעשות פסל ומסכה, ואתה השיבנו לך. תדע לך שכשנעלם לי הכסף, אז אני נדרתי נדר ואמרתי, חלק מהכסף הזה אני תורמת אותו. יד שרה, איזה מרפא לאחים. מה היא עושה? והיה שבית הכסף לאמו, ותיקח אמו 200 כסף, 200 כסף, ותתנאו לצורף, ויעשהו פסל ומסכה, והיא בבית מחייו. מה היא עושה עם הכסף? חבצנית. פסל? 800 שקל לעצמה ורק 200. לא, א' זה הכסף שלה, ו-200 זה... וואי, זה הרבה, הרבה, זה יחסית, זה לא... בוא נה, זה עין יפה, פרישה. זה מעם, מעם. עם מעם, לפני שהוא עולה. זה מעם עכשיו. המעם, בדיוק, יש לנו פה מתמטיקאי. רבותיי, מה היא עושה עם הכסף הזה? פסל ומסכה. מדובר על משפחה יהודית, ואנחנו יודעים שבעשרת הדיברות כתוב לנו לא תעשה כל פסל ומסכה. לא תעשה כל פסל, וזה מה שהיא עושה. הלאה. 200 מתוך האלף? כמה זה? 200. 200 מתוך האלף. מתוך 1,100. 1,100, זה בערך מה? בערך 17. כמה מיניים, רב ברוך מילה אדוני, מה שחשבה, שזה הדרך הנכונה. נכון, אבל פסל ומסכה זה קצת, אתה יודע, זה... וואו. והאיש מיכה, לא בית אלוהים, והיה אספות וטרפים, וימלא את יד אחת מבניו, והיה לו לכהן. חבר'ה, אתם מכירים את הבדיחה המפורסמת של אחד שבא אל הרב ואמר לו, תשמע, אני רוצה להיות כהן. אמר לו, תשמע, זה לא עובד ככה, אתה לא יכול להיות כהן. זה... אמר לו, אני מוכן לשלם 100,000 דולר, רק תעשה אותי. אמר לו, תשמע, 100,000 דולר, אנחנו יכולים לעשות מאמץ כביר כדי להפוך אותך לכהן. אבל פרוצדורה ארוכה, אבל תסביר לי למה אתה רוצה להיות כהן. אמר, תקשיב. סבא שלי הכהן, אבא שלי הכהן, גם אני חייב להיות כהן, לא יודע מה צריך לעשות בשביל זה, אבל אני חייב להיות כהן. רבותיי, מחיה הוא פה, הוא ממנה את הבן שלו בכלל במשפחת כהונה, בונה איזשהו חדר, שם הפסל נמצא, אפות, רפים, כל ענייני הקודש, ואומר לבן שלו, סרג'ו, הוסמכת. הבן זה הגנב או הבן זה הנכד? הבן זה הנכד שלה. נכד. כן? הוא אומר לו, אתה הכהן, מה זה אומר? כתורת בבוקר, תזה פה, תעשה, תסביר לו את כל העניינים. כל החיים. כן, פנסיה תקציבית. זה לא הגנב, זה הבן של הגנב. הבן של הגנב, כן. וימלא את יד אחד מבניו, ויהי לו לכהן. ואז הפסוק השוזר בכל ספר שופטים בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. מוריי ורבותיי, כשאתם מתחילים בפסל, אחרי זה אתם ממנים כהנים, מי שבא לכם, ואחרי זה אתם עושים טרפים, ואחרי זה אתם מחליטים איך מתפללים, ולאיזה כיוון, ומה עושים בתפילה, והכל... יש בבעלה. איי וואה, זה המילה שחיפשתי, אני לומד אותם, הילדים שלי חרבו דרבו. חרבו דרבו. חרבו דרבו, אחלה. זה כמו המחסה אצלכם, זה מה שהוא אומר חרבו דרבו. כן, בדיוק. הסיפור ממשיך, והיא נער מבית לחם, יהודה, ממשפחת יהודה, והוא לוי, והוא גר שם, וכנראה היה לו קצת בעיות. יהודה, איפה זה? בדרום שם. נכון, בדרום. והיה לך איש מהעיר מבית לחם יהודה, ברור אם אתה גר ביהודה בית לחם זה הגיוני, לגור באשר ימצא. הלך נער אחד מיהודה לחפש את עצמו. אתם מכירים את המונח? הלך לחפש. זה לא מטרה מוגדרת זה. הלך לחפש. אמא שלו לא הכילה אותו. כן. הלך לחפש את יפתח. כן. בקיצור, והיה לך איש מנהב, לגור באשר ימצא, ויבוא הר אפרים עד בית מיכה לעשות דרכו. וואלה, מגיע פה, עובר דרך ביתו של מיכה. בית חב"ד. אוקיי, אתה יודע, תגיד. אנחנו, זה הרקע למצע הגידול שעליו נגדל את הפרי ואז ננגוץ בו ונטעם את פריו המתוק. ויאמר לו מיכה, מאין תבוא? ויאמר אליו, לוי אנוכי, מבית לחם יהודה, ואנוכי הולך לגור באשר אמצא. אני לוי, הלכתי, מחפש מקום איפה לגור. ויאמר לו מיכה, שבע עמדי, והיה לי לאב ולכהן, ואנוכי אתן לך 10 כסף לימים, וערך בגדים ומחייתך, ויהיה לך לוי. חבר'ה, כנראה פיטר את הבן, אמר, אני רוצה להשתדרג, בוא אדון לוי, מעכשיו אתה הכהן. ניתן לך כסף, אוכל, בגדים, פנסיון מלא, תשאר. והלוי הזה מסכים, והוא נשאר. ויואל הלוי לשבת את האיש, והיא הנער לו כאחד מבניו. ואני מדלג קצת, טטטטטטטטט, בימים ההם אין מלך בישראל, ובימים ההם שבט הדני מבקש לו נחלה לשבט, כי לא נפלה לו עד היום ההוא, בתוך שבטי ישראל בנחלה. אני מקצר, שבט דן לא הצליח לנחול איפה הנחלה שלו. גוש דן. גוש דן, נכון? גוש דן קשה מאוד
לנחול שם, יושבים שם אויב חזק, פה כבר ההתנחלות כבר כבשו, ואז הם שולחים מרגלים, והמרגלים שלהם הם מרגלים שלהם עוברים מפה והולכים צפונה, ולמה הם הולכים מפה ולא נוסעים מהמרכז? כי פקוק במרכז, זה סיוע כיסוע משם, נוסעים מפה, פה זורם, פשוט שם יש אויב. והם באים מפה, וכשהם עוברים פה גם הם נכנסים למיכה. ואומרים לו, מה העניין עם מיכה? והוא אומר להם, בואו, אני אתפלל שתצליחו במשימה וכו', והם הולכים עד הצפון, ואתם מכירים מקום שנקרא תל דן, שמה הם אומרים וואלה אחלה מקום, והם חוזרים חזרה לשבט דן ואומרים לשבט דן, תקשיבו, מצאנו מקום פצצה, מים זורמים, אז זה מטורף. ומי שזוכר את ברכתו של משה לשבט דן, מה כתוב שמה בפסוק, תעזרו לי? לא, משהו עם החרמון, דן גור אריה יזנק מן הבשן. הם אומרים זאת הברכה שקיבלנו, כנראה שמישהו טעה בניווט, שלח אותנו לגוש דן עם הלחות, לא נעים לנו, לא כיף לנו, אנחנו רוצים לשמה. והם עוברים מפה, וכשהם עוברים לי פה המערכה הראשונה שראינו פסל, אז הם אומרים למחיהו, תשמע, אנחנו הולכים רחוק, חייבים איתנו איזה מישהו ברוח, אולי ניקח את הבחור הלוי הזה, יהיה לנו כהן, ואולי ניקח את המסכה. אומר להם לא, וזה אומר, תקשיב טוב, אם אתה לא רוצה שניקח את הראש שלך והמסכה עליו, רק את הראש והגוף יישאר פה, אז תשחרר אותו. וזה מה שקורה והולך. ואני שואל שאלה, מי שרוצה להאריך יקרא בשבת, סיפור מופלא, מומלץ מאוד, למה כולם עוברים מפה? למה כולם עוברים דרך, מה הסיפור הזה? ולזה הגמרא במסכת סנהדרין אומרת ככה, כולם עוצרים אצל מיכה שפיתו מצויה לעוברי דרכים. פיתו של מיכה מצויה לעוברי דרכים. פיתו, האוכל, פת של לחם. בגלל זה מי שהיה בדרכה שם, דיברנו על זה שיין אדום, פת ומלח, זה מה שישב איתנו כאן, וזה מתחפר מלודית, אלא אתה מבין את ההקשר? יפה. אז רבותיי, מיכה איש חיובי או איש שלילי? אנחנו מכירים הרבה אנשים שעשו דברים לא טובים, אבל שיבחו אותם. לדוגמה, יש לנו את אחאב, נכון? איך? יש לנו אנשים שיחדו את עם ישראל, חבור עצבים אפרים. איפה שיבחו אותו? את מי? את הגמרא? לא, את מיכה. את מיכה? את מיכה? עוברי, כולם עוברים. שפתאום, רגע, שפתאום מצויה לעוברי דרכים. שנייה, שפתאום מצויה לעוברי דרכים. כל מי שעובר פה, הוא מארח אותו. אולי זה פשוט אמצעי לצבור כוח, כמו שהחמאס עושה בעזה. יכול להיות. הלשון הזאת היא לשון כמו המנזר. יכול להיות. אפשר לפרש את זה לשני הדברים. אבל מה שאני רוצה להגיד עכשיו, זה לנסות לזהות את המקום שאנחנו נמצאים. אין לו זמן עכשיו להיכנס לכל בור, לכל הבאות, שאני אראה לכם כמה הפתעות שיש פה, ומי שמכיר את המקום, אז או הסתובב פה, הילדים שלו מספיק סקרנים, שנכנסים צד אחד, אתה מחפש את הבדים עצמך מצד שני, אז הוא מכיר את זה. ובואו נעשה שנייה לזיהוי גיאוגרפי, ואז נדבר על המקום הזה. אז אנחנו יודעים שהמקום הזה נקרא חרבת אל-עוף, וזה על שם עבד אל-עוף, איזה מוסלמי קבור, שיש לנו טוענים שהוא קבור פה. אבל אם תסתכלו מפות העתיקות, המקום הזה נקרא ג'רבה. לא ג'רבה, יפה, גרב. נקרא גרב, אבל ג' לא דגושה בערבית, אומרים גרבה, לא ג'רבה ולא גרבה, גרבה, זה המקום, ככה הוא נקרא, בסדר? זה השם שלו. עכשיו, כתוב לנו במדרש ככה, תניה רבי נתן אומר, מגרב לשילו שלושה מילים, והיה עשן המערכה שבתל שילו, ועשן פסל מיכה מתערבבים זה בזה. ככה כתוב. עכשיו, במדרש בפסיקתא, פסלו של מיכה היה עומד במערבו, אנחנו במערב לתל שילו, ובית המקדש, זאת אומרת, משכן היה עומד בשילו. אז חרבת אל-עוף יושבת על המסילה. בואו נזהה את המסילה. אתם רואים את הכביש פה מאחורה? זאת המסילה. לפני המון המון שנים, ב-1912, כשהייתי ילד קטן, עשיתי צילום, וככה נראית המסילה. מה שרואים פה זה, כשהייתי ילד ממש קטן, זה שחור לבן, כי היה לי פלאפון לא משוכלל. 1912. סבא שלך היה קטן. מה? סבא שלך היה קטן.
לא, לא, אני הייתי ממש ממש קטן. זה צולם מפה, לא מפה, לא מפה, זה פה למטה, אנחנו נראה את זה כשנרד, אבל אני מראה לכם את זה עכשיו, כי אתם יושבים ואוכלים, ועוד לא סיימתם את הסנדוויץ', אז אני עדיין מדבר, מבקש את זה, אנחנו נהנים, אז אנחנו... בדיוק. 1912, אתם רואים פה, כרכרה וסוס עולים. זאת הדרך, כן, זאת הדרך. לימים התבגרתי, קנו לי את הטרפים האלה, וצילמתי את אותה תמונה מאותו מקום, וככה זה נראה היום. חבר'ה, אותו דבר. הבקשה, זה, הנה, זה עכשיו במתודה, אחרי שעושים וואו, ואז זה ככה. הנה. ו, אופה, קצת קשה, הנה. הישן והחדש. ועל זה כתב הרב קוק, הישן התחדש, והחדש התקדש. רבותיי, אז אנחנו מבינים ששילה, כמו שהסביר דוקטור אהרון טפגר, היא לא יושבת על הדרך הראשית. ברשותכם, אני מעדיף את התמונה הזאת. והדרך הראשית עוברת כאן. זה ציר 60 הישן, הוא מתחבר שם בצומת, ושם הוא פונה ימינה, נכנס לוודי חרמיה. משם והלאה, כל זה כביש חדש. כשתיסעו הביתה וכו', אתם תראו את החציבה שיש בהר. חציבות, גשרים, זה העידן החדש. זה העידן הישן. ופסל מיכה יושב על המקום הזה. יש מתארים אותו לשתי מקומות. או המקום הזה שאנחנו יושבים בו עכשיו, כי המרחק מתאים וכו', או תל גרבה יכול להיות גם ההר שנמצא מולנו שהוא מוצא למעלה. הייתי שם עם דוקטור אהרון טפגר בסיור. קצת יותר מורכב ללכת לשם, האזור שם פחות סימפטי וידידותי. וגם שם יש ממצאים מתקופת הברזל. אנחנו לא נעבור במבנה, אבל גם פה יש סלעים גדולים בחלק התחתון של החומה עם סיטוט וכו'. ואנחנו יודעים שיש פה יישוב יהודי, ויכול להיות שבאמת פסל מיכה היה במקום הזה, כי השן המערכה מתאמר ויש קשר עין, והיתרון שלו, של מיכה על פני שילה, זה לוקיישן, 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 וכל מי שעובר כאן וכל מי שיורד מכאן הוא בסופו של דבר עובר דרכו. וחבר'ה, כשאתם מטפסים מלמטה את העלייה הזאת, תחשבו על הדרך העתיקה, אנחנו, מה הלכנו עכשיו? כלום, עוד מעט אתם תזיעו, כשנטפס פה בערים ונגיע לשם על הקרון ביובל ואתם נהיה ככה, הדבר הכי שאתה רוצה זה לשבת באיזשהו מקום, לשתות איזה משהו מים ולאכול משהו ולנוח, זה מה שאתה רוצה. ולכן המיקום, גם אם אתה יורד וגם אם אתה עולה, של מקום כזה הוא מיקום אסטרטגי. עכשיו הפתעה קטנה, כולכם עליתם, הסתובבתם. דרך אגב, הצילומים נראים שהם עשו מלמעלה ולא מלמעלה. מצד שני, מצד שני לדרך השיעור יורדת. כשנהיה בגבעת אורון נראה. עכשיו הפתעה קטנה, כולכם עליתם, ירדתם פה, נכון? אני בדרך כלל לא עושה, אבל המקום זה זה מיוחד. בואו תסתכלו משהו יפה, תסתכלו, יש לנו פה בור אחד מיני רבים, בור מים, העומק שלו בערך, אני מעריך, 6-7 מטר. הוא גם מסוטט, תסתכלו רק, אל תיפלו פנימה. עכשיו עולים, יורדים, הנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אבל אפילו ממש לא תמלל בדברים. אם סיימנו אפשר להחזיר את האבן, אם לא אני אחזיר אותה. מזרת. היא מזרת. אני מחפש, אני מחפש ששואבות המים יגיעו ואז אני אגלול את פי הבאר. כן, כן, אני מזרת. יש לנו לסרוק אותך למטה, אני לא צריך את העומק. זה עמוק מאוד, אני רגיד, אתה יכול להסתכל. זה עמוק מאוד? לא, לא, לא. זה מוחד, מספיק, גם ככה זה אמרתי. תגיד לי, אבל איפה הגירה של ה... איפה הנגר של הגירה? אופה! אני אראה לכם עוד שני דברים יפים שיש כאן. כולם ראו? אפשר לסגור את פתח פי הבאר? אתם רוצים לזרוק מישהו פנימה? כן. לא אחי, יוסף. יש לנו יוסף מזה. אחי, אבל הדלקת את הדוד שלך? אגב, מה זה? שיקוע. שיקוע. כשאני משקיע עכשיו ואתה ממלא את הנוד מים או משהו, שיפול לי פה מים, ציפורים ישתו, חבל על כל טיפה, חבל על כל טיפה. יש לנו פה, זה של הסוגר, כן, בדיוק, של הסוגר של ציר, וכל המקום הזה הוא מלא בארכיאולוגיה. אבל אני אספר לכם סתם סיפור אישי שלא קשור להדרכה, סתם מעניין. טיילתי פה עם הילדים שלי כשהם היו קטנטנים, היה פה כלב בחוץ, הבנו שאם יש כלב יש גם בן אדם. נכנסנו פנימה, היה פה זקן, מישהו מהכפר שהוא פשוט הגיע לפה ונפטר. באמת, לפנים. אמרתי לעצמי, על הרב בירה שלא יסבכו אותי, שיגידו שאני הרגתי אותו, כן?
נקרא למשטרה, זה לא משנה, לקחו אותו, ראו שהוא זקן, חולה, בא לפה כנראה כשזה למות, להתחבר לחרבת אל עוף, להתמזג איתו. זהו, מה שנעשה עכשיו... כבר אומר עוף ולא עוף? כן, בבקשה, מסביב, אתה צודק, אתה צודק, תודה. שני כפרים שאנחנו רואים פה, הראשון מולנו זה טורמוס איה, סליחה, סינג'יל, סינג'יל, ומצד שמאל טורמוס איה. מי שיסתכל על טורמוס איה, סתם הערה מאוד מעניינת, אפשר לדבר פה שהיה כפר אחד העשירים באיוש, רוב הבתים שם ריקים, אנשים שם גרים במיאמי, מנהטן, יכולים לראות את זה. אתם יכולים לראות את הקניון שלהם, אתם רואים את העיגול הזה זכוכית? כן. יופי. כשתיסעו בכביש, יש שם הזה. הנה, בואו לפה, תראו. כן. וואלה. הייתי שם פעם בפנים, יש להם שם סוסים, עורבה, עורבה של סוסים. וואלה, הסוסים חיים יותר טוב מחלק מהאנשים שאני מכיר. זאת אומרת, זה סוסים של עשרות אלפי דולרים, כן? מה מיוחד שזה... לא יודע, לא יודע. את יודעת, כנראה ש... אחד הצליח, הפך את כולם. המשפחה, כן. אבל אתם תסעו, אתם תסתכלו מצד שמאל, תראו בתים עם פגודות ענקיות מלמעלה. רואים את זה, רואים את זה מפה. הכפר הימני הוא קצת שונה. אגב, סינג'יל זה בכלל לא מוסלמי, זה... נוצרי. אדמון דה סינג'יל. במרכז הכפר של סינג'יל יש לנו כנסייה עתיקה שלא עובדת כמובן היום ומצודה, טיול של עמיתים פעם אחרת. כולם נוצרים שם? לא, ממש לא, היום כבר אין, אני לא נראה לי שיש. כן, אני יודע שבגוש ארורה, שזה הגוש הזה, יש לנו שם כן קצת מאוד נוצרים. אני יודע את זה כי בדיוק היה דיון על איזה מישהו שיעבוד באיזה מקום ואמרו הוא לא מוסלמי, הוא נוצרי. חל החמור היה מוסלמי. איפה זה ארורה? כל גוש ארורה זה בעצם האזור הכפרים שמפה והלאה, היישוב שאנחנו רואים מצד ימין זה מעלה לבונה. עוד נדבר עליו. אנחנו עכשיו שמים תיקים על הגב, באים אחריי, אני מצביע על נקודה מסוימת, אומר לכם, אתם רואים בור מים? אתם רואים פה? לא, גם אתה. גם אני? אני יכול? כן, כן, כן. אתה גם אוכל? אני... מישהו צריך לצלם. קרי אנטרר? בואי, אנטרר פה ראי. אתם עושים את זה בשביל. אני ראשון. פה עוד בור מים, שם אחד, פה עוד אחד. בסדר, התאנה שלנו. בוא תשאו להיכנס בצלם ואז תקר שם. בוא, עכשיו אנחנו לא... זה פשוט מאוד, אני מספיק שיש לו טענה קטנה. עכשיו... מה שכותבים בקורות חיים. פה אין מים, אבל למי שרוצה לטבול, פה יש מים, יש פה עוד בור מים פה למטה, הוא בסיס חדש על בסיס ישן, והוא מלא במים, עד הקצה. פשוט כיוף תוחזק. אז זה פה למטה. עוד שנייה, כן, תראו את השקדיה. המקווה. מקווה טהרה. בואו לפה, בואו. הוא חתוח נכון. אחרי זה המקווה הזה עבר טרנספורמציה ואמרו את החדר הזה אחלה, מדרגות כניסה נהדרת ועשו ממנו פתח ויש לו יציאה הצידה. בין הטמאים לתיאורים? לא, לא בין הטמאים לתיאורים. זה מה? דרך אגב, יש את הביוטיוב מלא סרטונים, ולא זה שעדיין חותרים ככה. מביאים את החבר'ה האלה, זה בארצות הברית אני חושב. אני רוצה להראות את הדבר הבא, וזאת תמונה של מה? המשקל. אני מראה לכולם. נכון, של המשקל. שימו לב למשקל הזה, זה המשקל שהיה
במדבר סיני, שעם ישראל הסתובב, ניווט 40 שנה ולא מצא את הדרך. שנייה. זו המראה שלי, ואתה בא בצד צבא. אמרות הצובות. אנשים נתנו את המראות, אנשים נתנו את הבא. לקח לי זמן להבין. יפה. יפה. רבותיי, המשכן, מקום המשכן, רק שנייה, עם ישראל היה במדבר סיני 40 שנה, ואז הוא מגיע לפה לארץ, לוקח לו קצת זמן, המשכן נודד ממקום למקום, עד שהוא מגיע לפה לשילו, ובשילו המשכן נראה קצת שונה. כשהייתי פה, ממש אבא שלי הביא אותי לפה, יחד עם אלקנה, ככה הוא נראה. ומה ההבדל בינו? המשכן פה, אני אעבר לכולם, המשכן פה הוא בנוי מאבנים, אבל עליו יש יריעות. ואתה אומר לעצמך, רגע, מה קורה? הגענו לפה, 369 שנה, למה המשכן נראה בצורה הזאת? למה הוא פה בנוי מאבנים, אבל יש לו יריעות? נסתכל פה, הכל ארעי, הכל ארעי, וזה חצי זמני, כי הקירות הם אבנים, ובסוף, את הכל, היופי והדר והפאר, שמים במקום אחד. איפה? ירושלים. ירושלים בבית המקדש. אני חושב שהדבר הזה יכול ללמד את כולנו משהו. כשאני רוצה לעשות שינוי, ושינוי מהותי בחיים, אני יכול להגיד, זהו, מהיום אני דיאטה מטורפת. ואז הסיכוי להחזיק מעמד בדבר כזה הוא נמוך. יש תהליכיות, ודאי בשנים של אומה. והמעבר ממשכן לבית מקדש הוא לא בום, חד פעמי, הוא בתהליך. ובגלל שאני צריך למשוך את הזמן עד שהוא יגיע עם הטרקטורון ועם המפתח, אז אני רוצה לספר לכם... נכון. אז אני רוצה לספר לכם סיפור קצר שמזכיר לי על זה. פעם, לפני שנים רבות, היינו בימי הביניים מנהג שהמלך קורא לכומר ואל רב היהודים, ואז הם מתווכחים ביניהם. אם הכומר ניצח, עושים פרעות ביהודים. ואם הרב ניצח, עושים פרעות ביהודים. נכון, עושים פרעות ביהודים. גם וגם. נכון, זה לא משנה מה הסיבה, עושים פרעות ביהודים. פעם היו פרעות ביהודים. המצב לא השתנה עד היום. פעם היו דברים כאלה. בקיצור, מוריי ורבותיי, אחד הכמרים אמר, אני רוצה לעשות מלחמה, יש לי שלוש שאלות מאוד מאוד קשות. אמרו, מי ילך, מי ילך, את מי נשלח? רבי יונתן אייפשיץ התנדב, אמר להם, תקשיבו, אני מוכן ללכת. היה אדם חכם, פיקח, הגיע, המלך, אני מקצר את כל התיאור של הזה, עומד הכומר, עומד רבי יונתן אייפשיץ, ואז הכומר אומר, שלוש שאלות יש לי, אמרו לו, בבקשה. שאלה ראשונה, למה הכנסיות שלנו יפות, גבוהות, מפוארות, ואצלכם כל שטיבל נראה כאילו עומד ליפול כזה בטסת מעפן, מלוכלך, שבור והרוס. זאת השאלה הראשונה. שאלה השנייה, למה אצלנו התפילה היא צעילים עדינים, כידורות, שירה מדויקת, אצלכם זה צעקות וזה בלגן. השאלה השלישית, היא למה אצלכם היהודים, ההלוויות, כולם דוחפים את כולם, מנסים לקחת את זה, אצלנו זה מתורבת, מסודר, יפה. שלושת השאלות, כולם וואי, מעניינים, שאלות קשות. אמר לו רבי יונתן אייפשיץ, אני אענה לך על ראשון ראשון ועל אחרון אחרון. הוא אומר, אתה צודק. הבתי כנסיות שלנו משעפלים, כי אנחנו פה זמניים, אנחנו בגלות, לא משקיעים, אני בסחירות פה. כשנבנה את בית המקדש, כל הז'יטונים נשים שם. אוקיי. שאלה השנייה, תזכירו לי מה היא הייתה? שקט, תפילה בשקט. יש פה מישהו שמקשיב. למה תפילה בשקט? אמרנו, תקשיב, האלוהים שלכם הוא צעיר, הוא שומע מצוין. שאלה מזקן, חייבים לצעוק, שהוא ישמע. הוא יש לו קשיי שמיעה לפני אלפי שנים. ולגבי הלוויות, אני חייב להגיד שגם אני יותר אוהב את הלוויות שלכם. זה ככה, אנחנו עוד מעט עליו שיט, תרחבות לנו למטרופוליס ולכל מה שראינו פה. אבל, רגע. דיברנו עם משכן, דיברנו על מעבריות, דיברנו על בית מקדש. אני רוצה לגנות לכם סוד שאולי אתם לא יודעים, אבל פה בשילו מתכוננים בצורה פעילה, אקטיבית, לבניית בית המקדש. אז יש את מכון המקדש ששם יש כלים ומחתות ומנורה ובגדי כהן על פי ההלכות, אבל פה יש משהו חי שמכינים לבית המקדש. יש לי מישהו רעיון? אני יודע. הרעה אדומה. לא. לא, יותר רמות הגולה. אני חושבת את אלה של הציציות. אתם רוצים לראות פרה אדומה אמיתית? כן. קשרה? זה פה המקום הסודי ש...
כן, זה לא סודי, זה היה בעיתונים. שמגדלים, בפעם האחרונה שלהם. לא, אדון סגל כתב. עלה עליה. שבע פרות אדומות תמימות. בואו תכנסו לפה. אני לא קודם דין לבלס. אלכס, שהוא עובד פה בגלל שלו, וחלק מהתפקיד שלו זה לעשות לי קצת בלגן עם החיים בעבר, אבל לא, חברים שלו זה מסולח מהרקול. אז אלכס, מפתח לנו בעבר. אוקיי, יש לכם פחרות אדומות. הפחרות האדומות, אנחנו צריכים אותן בשביל תארת המת. מי שיודע, צריך, שוחטים אותן, צריך לשרוף אותם על עץ ארץ, אזוב ואזוב, ועם אזוב מתיזים. אם אני שוכח משהו, מישהו זוכר שיזכיר לי. הפרות הובאו מטקסס, הן מוגדרות כחיות בשביל היבוא. היה אסור לייבא בקר מארצות הברית. הוגדרו כחיות לתמיכה רגשית. לתמיכה רגשית. הבאנו אותם, הביאו אותם בהטסה. מי שסיפר לכם שהמדינה שילמה, שלא יודע על מה הוא מדבר, המדינה לא שילמה כלום, הלוואי. היה לנו טרקטור לנקות אחריהם, לפחות אם המדינה הייתה משלמת. הפרות, צריך אותם לתארה. בשביל עבודת המשכן, צריך שהכהנים יהיו תאורים מטומאת המת. לא רק כהנים. עוד שבועיים פרשת פרה. גם בני ישראל בשביל לעלות לבית המקדש. הכהנים שעושים את זה, נכון. צריכים להיות תיאורים. נכון. עוד שבועיים קוראים פרשת פרה. נכון. יש... רגע, חבר'ה, תנו לאלכס בבקשה. עכשיו, יש עוד כמה דברים. אני צריך עוד כהן טהור מטומאת המת בשביל לשחוט אותה. כאילו, זאת אומרת, וזה צריך להיות כהן עם תיעוד משפחתי, כי לא כל כהן יכול לבצע את העבודה. העבודות המשכן עוברות בתורשה. כהן מבית צדוק. לא, לא, עד כדי כך לא זוכר. כי הכהנים של עבודות המשכן, עבודות המשכן, עבודות המקדש עוברות בתורשה. מאב לבן. מאב לבן. נכון, הוא צריך להיות בעל תיעוד. הוא צריך להיות בעל תיעוד תורשתי שהוא מהמשפחה הנכונה. אנחנו מהמשפחה הנכונה. בן מלי יותר להיות... לא, מבית צדוק. עד גיל שנה, לא? מה? כמה פרות? חמש או ארבע? הפרה האדומה. הפרה האדומה, בשביל שהיא תהיה מתאימה מבחינת הגיל, היא צריכה להיות... רגע, רגע, אתה נוגע בה. לא נוגע. אם היא נוגעת בי, זה בסדר. הפרות האדומות, מעבר לזה, הן צריכות בשביל להיות מתאימות, הן צריכות להיות או בנות שנתיים ויום, או בנות שנתיים וחודש ויום, זה תלוי לפי שיטתו של מי. ספר לנו קצת על הטיפול שלך בהם. אוקיי, בגדול אסור לנו לגעת בהם, אסור שיהיה להם עול. מה שקורה הרבה פעמים נוגעים ובטעות נשענים. אסור לגעת בהם בשביל שלא בטעות נשען עליהם ויהיה להם עול. גם ויכוחים מה זה עול. וגם הצורת האכילה היא בלי עול. בדרך כלל פרות רגילות יש להם עול כזה שאוכלים. כן, לא, אבל זה קצת, זה לא חייב. למה שאם אתה מראה? איך אתה יודע שלא שמו עליהם, לא עשיתם כלום? יש לה, אתה רואה את האוזן? כל פרה שתמצא בעולם, יהיה לה במדינה מתוקנת סך הכל, יהיה לה כפתור באוזן. יש לה מספר, יש להם שבבים. יש לי את המספרים שוכבים בצד, אסור לשים את זה על האוזניים. אתה לא מתבלבל ביניהם? אני כבר מזהה לפי התנהגות. יש להם שמות, קראו להם תקווה, תרצה, סגולה, גאולה. חוגלה. לא, לא, יש עוד, אני תמיד שוכח אחד מתוך החמש. בנות צלפחן. נחמה? לא, לא נחמה. נחיה. תקווה, סגולה, גאולה, ברכה, פטליה. וכל פעם, כל מיני מגיעים לפה אנשים נותנים להם שמות. מבחינתי אני מזהה לפי ההתנהגות. הם קרובים אחד לשני. הם לא מוציאו את המרעה? לא, זהו, אני לא יכול להעביר אותם מהמרעה עם חבל. זאת אומרת שאסור לי לשים עליהם חבל, אני לא יכול להעביר אותם מהמרעה. כן, הם נמצאות רק פה. אתה תעשה אותם ספורט. הם הפרות שחיות מבחינת תנאים, מעבר לזה שהן לא הולכות הכי טוב בעולם. יש להם פה תנאים כאילו ברמה הכי בסיסית. כמה זמן עושים להם בדיקה, ואיך קורית הבדיקה? אוקיי, זה המתקן הזה, יש לו שני שערים. מכניסים את כולם, מכניסים כל אחד בתורה האלה בפנים, סורקים לשבב, מגיעים עם זכוכית מגדלת כזאת, לרב אריאל יש זכוכית מגדלת, משהו כזה בערך, הוא נצמד, מקווה שהיא לא תעשה, הם כבר התרגלו אז הם פחות בועטות, והוא מתחיל לעבור על הקצה של הזנב,
בודק את השפה, בודק את כל הפרה, כאילו ברמה הזאת. בפעם הראשונה כשראיתי את זה, זה באמת נראה לי מצחיק, כאילו זכוכית באמת, משהו דבר כזה. עובר על הפרה, בודק, בודק, שלא יהיה לה שום שערה. זה הרב אריאל ממכון המקדש? הרב אריאל ממכון המקדש. עכשיו, השערות שלהם, הוויכוח תמיד, בסוף הן חומות. אז הדיון הוא תמיד אם השערה החומה היא יותר לבנה או יותר שחורה. אוקיי? יהיו השערות השחורות. אני סוגר אותם חצי, או טרקטור או ידנית, זאת אומרת ברמה של מריצה את חפירה, ומוציא כאילו, אתם יכולים לראות, יש אנשים שבאים לקחת את מה שנשאר מהם, ולעצמם לגינה ולגדל על זה. מה עם ריבוי? לא מתרבות. זהו, אם יעלה עליה פר היא מפסיקה להיות קשרה, גם אם היא תיכנס להיריון היא תפסיק להיות קשרה, למאכל כן, לתארה לא. ומה עם הזרעה? יפה, אנחנו צריכים להביא את הזרע מארצות הברית, אנחנו צריכים בסוף גזע מסוים, שלא יצא משהו לבן, חושבים על זה עכשיו, צריך להביא... אבל אם היא תהיה בהיריון, היא ידעת קשרה או לא? לא. בסוף יגדל להם שערות שחורות ולבנות בשלב זה או אחר. הם לא יצליחו כל החיים להיות ממש חומות ג'ינג'יות. כמה הם עכשיו? התאריכים שרשומים לי בתפסים הם ספטמבר 21. זה לא באמת, כאילו, זה קצת זז שם. כמה זמן חיי, כמה איתם? זה מורה שכבר מעל שנתיים. לא נראה לי, אני בספק. זה מורה שיש להם חיים טובים. בגדול כן, אני עוד מעט צריך לעשות להם לאג ג'ל. יש שם הפרה אחת, אם תסתכלו על אחת הרגליים, קדמית, הנה זאת, תסתכלו על הקדמית ימנית שלה, בשבילנו זה בצד שמאל, אתם רואים שזה גדל לא ישר? אנחנו צריכים להביא מישהו שזה המקצוע שלו, והוא יסדר את זה שזה יגדל ישר, שהיא לא תיפסל. כן. אתה מדבר על האחורי? לא, אתה רואה שאתה פרסת פרסה? כן, אתה פרסת, כן. על הפרסה שלך. היי ברגל הימנית הקדמית, אתה רואה שזה פתאום גדל ככה. בגלל שהן לא הולכות הרבה בשטח, זה לא משתפשף מספיק. נכון. השאלה היא למה לעשות להם את כל הבדיקות האלה, כל אני לא יודעת כמה זה. כי הבית מקדש כל מחלים. איפה שנה? אבל אין לך כהן שישחט אותם. זהו, אז יש משפחות כהנים בארץ בעלות ייחוס שמתאימות. אוקיי. צריכים עכשיו, מעבר ללגדל את הפרה, הם צריכים עכשיו לגדל את הכהן. למה? אסור שהכהן, אסור לו להיות תמם מטומאת המת. אסור לו להגיע לבית חולים, אסור לו להגיע לבית קברות, אסור לו, לא, תלוי לפי דעות מסוימות, אסור לו גם לגעת במישהו שיש לו טומאת מת. כאילו זה גידול של בן אדם בתנאים סטרילים. וגם צריך למטו לשחוט. יפה, אחרי שהוא גדל בתנאים סטרילים, בן אדם שגדל בתנאים סטרילים, פתאום יראה דם, אנחנו לא... אני לא חושב... מה אתה צריך גדל? דור שני, שלישי, רביעי? תגיד לי, הרי מי שמגדל אותו במשפחה הוא תמי מת. לא. והוא נמצא איתו מתחת לאותו בית. לא בדיוק, לא. יגדלו אותו בנפרד. זה לא רק, זה ילד... זה ילד... לא הניקו אותו. זה ילד שלא נכנס... ששומרים עליו כאילו ברמה של... אולי תוסיפו עוד פה חדר. אני חשב, אני הצעתי את זה. היה להם תקלה, הם גידלו 17 שנים משפחה שלמה של ילדים שכמעט ולא יצאו מהבית. הם גידלו לפני שנה וחצי בערך, שתי קומות מעליהם בבניין מישהו נפטר. 17 שנה הלך לפח. חשבתי שבו... הטמבלים, צריכים לגדל בבית פרטי. איפה? זה מה שקרה, איפה השכל שלהם? רבותיי, אני רוצה להגיד תודה רבה לאלכס אסטרובסקי. יש גלידה, אתם מוזמנים לקנות מחירי שחיטה לתיירים. כל כמה זמן... מה עם חליבה? אין למלטה, אין חלב. מאיפה הגלידה?